הראשון. על הביצוע הטכני, יוג'י גבאי. וולקאם, מאזינות ומאזינים, בשעה הזו שלפניכם, סט בלבדי, אקסקלוסיבי לנו ל-88 FM, שהוקלט במיוחד לערב שבוע הגאווה הזה, על ידי המפיק והדיג'י המהולל, הינון יהל. השלמת הסט הזה הייתה בערב האחרון, ממש הלילה, השלים אותו הינון, והנה הוא לפניכם, שעה שלמה ממיטב הבחירות, ההפקות והמיקסים של די-ג'יי הינון יהל. Dance like I never danced before. The speed is flowing through my body on this dance floor. Hey, Mr. DJ, turn it up a little more. I want the bass to take the place of my heart. I wanna dance like I never danced before. הקטע שפותח את הסט של הינון, הינון יהל פיצ'רינג דה גרלס, וזה נקרא Turn It Up. חדש לחלוטין, השמעה הראשונה ברדיו Turn It Up של הינון יהל, והסט שאתם שומעים עבר היום מאסטרינג בבוקר בגרמניה, שתבינו איזו השקעה. Like I never danced before. The speed is flowing through my body on this dance floor. Hey, Mr. DJ, turn it up a little more. I want the bass to take the place of my heart. I wanna dance like I never danced before. The speed is flowing through my body on this dance floor. Hey, Mr. DJ, turn it up a little more. I want the bass to take the place of my heart. הדבר הזה הולך להיות להיט עולמי, אין שמץ של ספק. השמעת בכורה עולמית ברדיו, אצלנו. Oh,
קלאב 88.